נועלה, זה המפתח של הבית. תאכיל לי את הדג פעם ביום, תשקיע את הציצים, אם קורה משהו לבזה. וואי, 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 וואי. אל דאגה, דוד גידי, סו תעשו חיים. אצל הדודה והדוד. היי, מה קורה? הם נסעו לחופש ביוון. אצל הדודה והדוד. השאירו בית מגוון. עם ספות נוחות במקום לרקות, מקרר מלא בהפתעות. עם סלון נדיר במיזוג האוויר, והכל אצל הדודה והדוד. אצל הדודה והדוד אספנו כמה ידידים. אצל הדודה והדוד לגעת בבזה, תניח, תניח. אצל הדודה והדוד הם עמדו בפתח האומים. אצל הדודה והדוד הם הקדימו בכמה ימים. תוך דקה ושליש לא נותר שם מי שהשתלקו באופן עצי.